אם כן, שלום וברוכים באים לחלק ב' של ההרצאה הראשונה. אנחנו ממשיכים למנות היום הוגים שאי אפשר להגיד עליהם, כמו שאמרנו, על הוגים אחרים, שכל מה שהם יכולים לעשות זה לשכפל ולהעתיק ולסנטז רעיונות שהתקנו במאה ה-19, אלא הוגים מקוריים מאוד שחיו במאה ה-20. היום נדבר על דה סוסיר ועל וויליאם ג'יימס. בקצרה ממש על דה סוסיר, ואני ממש מקווה לא לאכזב את מי שקיווה למבוא מקיף של ההוגה הזה, שהוא מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד בעל השפעה, ודווקא בגלל הסיבה שהוא חשוב ובעל השפעה אי אפשר לדבר עליו ברצינות באמת בצורה כזאת. אז אני רק אתן ככה את הפאנצ'ליין, ואני אסנן גם את המידע הוויקיפדי שעכשיו רוצים בוויקיפדיה, וגם את הדברים שבדרך כלל אומרים, כן, בדרך כלל שמלמדים דה סוסיר, מלמדים איך בעצם הוא לא כתב את זה, וזה התלמידים שלו כתבו, ובעצם איך שהוא הובן ואיך שהשתמשו בו, אחר כך סטרוקטורליזם וכל זה, זה לא מה שהוא התכוון וכו' וכו'. וגם יש איזה דגש כזה על הסידור הזה סינכרוני דיאכרוני, אני לא כל כך אגע בזה, ועל ההבדל בין פרול ללנג, אני לא כל כך אגע בזה, אני אגע בשני הדברים האלה בקטנה, אבל לא, אני בעיקר אגיד ככה, ההברקה הגדולה, הפואנטה שדה סוסר מביא, ובמובן הזה הוא מאוד מאוד דומה לוויטגנשטיין, באותה מידה שבמובנים אחרים הם כל כך שונים שאי אפשר לעלות על הדעת, כי מוויטגנשטיין לא היה אפשר להבין, למרות שהוא רואה בדיוק אותו דבר, אי אפשר היה לצמוח ממנו לסטרוקטורליזם ובטח לא לכל השאר. אם כן, מה דה סוסיר מבין? דה סוסיר מסתכל על הלשון, על השפה, הוא מבין ששום דבר בעולם לא עובד כשלעצמו, כל דבר שעובד, אם יש משהו שעובד, אז לכל דבר יש ערך רק בתוך חלק מהמכלול, בתוך חלק מהמכונה, בתוך חלק ממערכת. זאת אומרת, גלגל שיניים, הוא גלגל שיניים רק שהוא קשור לשרשרת ולפדלים ולרוכב ולאופניים. אם אתה לוקח את הגלגל שיניים הזה ותולה אותו על הקיר, אז הוא כבר לא גלגל שיניים אלא הוא קישוט. ואם אתה זורק אותו על מישהו על הראש אז הוא נשק. זאת אומרת, הדברים כשלעצמם הם לא מה שהם, אין להם ערך כשלעצמם, אלא יש להם ערך בתפקוד שלהם הכללי, בתוך מערכת. עכשיו למה זה חשוב כל כך? כיוון שבשפה, כשאתה מסתכל על שפה, אז הייתה תכונה מאוד, נטייה מאוד עתיקה להסתכל על שפה, כאילו לשפה יש מילים, והמילים מתייחסות לאובייקטים בעולם, כן? המילה כיסא מתייחסת לאובייקט כיסא בעולם. אבל כמובן, שברגע שאתה מבין את הרעיון הדה סוסירי הפשוט, אז אתה יכול לדמיין ששני אנשים הולכים ביער, והם עייפים, ואחד אומר שני, איפה נשב, והשני אומר לו, הנה כיסא, והוא מצביע על סלע, ועכשיו, לא רק שהסלע יהיה כיסא, זה כל ילד יכול לעשות, לראות בסלע כיסא, אבל גם השפה השתנתה. עכשיו, המילה כיסא היא מילה שבאמצעותה מצביעים על סלע. זאת אומרת, כן, הדוגמה המקבילה אצל ויטגנשטיין תהיה, אנחנו משחקים שחמט, עבד לי הכלי של הצריח, אני לוקח פקק של קולה ושם אותו על הלוח, ועכשיו הפקק של קולה הזה הוא צריח לכל דבר ובעניין, למרות שהוא לא יוצר עם הלוח, והוא אין לו צורה של צריח, הוא פשוט בגלל הפונקציה שהוא מתפקד בתוך השחמט, הוא יהיה צריח. זאת אומרת, ההבנה הזאת היא שחלקים מקבלים את המשמעות שלהם מהמערכת, אז בואו נכנס פה בסוגריים את העניין הזה עם הסינכרוני ודיאכרוני. ברור שאם אתה מסתכל על שפה לאורך ההיסטוריה, אתה רואה איך מילים מתגלגלות ואיך מילים משנות המשמעות שלהם וכל זה, אתה מתעסק בהיסטוריה של השפה וזה, אז אתה לא יכול לראות את המערכת, אתה צריך לעשות הקפאה שלה כתמונה סינכרונית, בו זמנית של כל המערכת, ולהסתכל על המילים ככה, ואז אתה יכול בדיוק להבין את הדבר הזה כמערכת. עכשיו יש כאן עוד איזה ניואנס ש... יש כאן עוד מיליון דברים, מיליון דברים, זה לא מבוא טוב לדה סוסיר, אבל יש כאן איזה ניואנס שאני חייב להסביר. והוא עמוק מאוד והוא ילווה את כל הגות המאה ה-20 וגם לתוך הגות המאה ה-21 וגם לדברים שברגעים האלה נכתבים. וזה ההבנה של המשמעות שנובעת ממערכת ההבדלים. ההבדל הוא מושג מפתח בהגות המאה ה-20 ואי אפשר להבין בכלל מה קורה בשפה אם אתה לא מתעכב ועוצר להבין שדה סוסיר היה אחד הראשונים שהצביע והבין את הדבר הזה שנקרא הבדל. יופי. אז במובן הזה אני מרגיש שסיכמנו את דה סוסיר. ונעבור לוויליאם ג'יימס. עכשיו, אני כמובן צריך להגיד את זה, אני לא מהאום. לי יש סדר יום, יש לי פילוסופים שאני אוהב, פילוסופים שאני שונא, יש דברים שאני מקדם, יש דברים שאני דוחה. וויליאם ג'יימס הוא פילוסוף מאוד מאוד אהוב עליי, ואני תופס אותו מאוד מאוד ברצינות, ואני חושב שנעשה לו עוול היסטורי, וממעטים לתרגם וללמד אותו, למרות שיצא עכשיו בעברית פרגמטיזם, וממעטים להבין את גדולתו וחשיבותו, ואני רוצה ככה לנצל את ההזדמנות כדי לדבר עליו באריכות יותר. אז ככה.
אולי לפני ש... כי אני חותך את זה כל 8 דקות, זה מה שגיליתי שצריך לעשות. אולי לפני שיגמרו 8 דקות ראשונות, איזה 2 מילים, למרות שאני הבטחתי לא לעשות את הדיבור הוויקיפדי הזה, 2 מילים רק על העניין הזה של מי היה וויליאם ג'יימס. אז בשתי מילים, הוא אחיו של הסופר הנרי ג'יימס, אחד הסופרים הגדולים של המאה ה-20. הוא מאבות הפסיכולוגיה, הוא כתב את הספר המבוא הפסיכולוגיה הראשון שנכתב באנגלית, ספר רב השפעה, שהוא אחד הספרים היחידים. ויטגנשטיין למשל כמעט לא מצוטט אף פעם בשום מקום, אין ציטוטים אצל ויטגנשטיין, ובכל זאת אחד היחידים שהוא צוטט זה את וויליאם ג'יימס כפסיכולוג. והוא חלק מהקבוצה הזאת של האנשים. כן, אפשר לשים אותו בתוך איזה מין מעגל כזה, יחד עם הנרי דייוויד תורו ואמרסון ווולט ויטמן, שהם ההגות האמריקאית, מחייבת החיים, ובאמת, וויליאם ג'יימס הוא מין טיפוס כזה שכל מי שהכיר אותו וכל מי שפגש אותו תמיד מתעלפים מאיזו אישיות נדיבה וטובה ומופלאה היא. ואגב, אני מציג אותו כאן כפילוסוף סופר מקורי, אולי פילוסוף אחד המקוריים של המאה ה-20, למרות שהוא מת ממש בתחילת המאה ה-20, והוא יותר הוגש למאה ה-19. ובטח יושב איפשהו באיזשהו בית, יושב ויושבת מישהי ששומעת את זה ואומרת, יו, אבל מה, אתה לא יודע שהוא יושב על פילוסוף אחר, על וויליאם סנד... על פירס? ובאמת ישנו סנדרס פירס, שבאמת כתב פרגמטיזם לפני וויליאם ג'יימס. וצריך להבין שאני לא נכנס כאן לכל הרכילויות וכל הסיפורים, אבל תסמכו על הירשפלד, שהוא אומר לכם, שפירס לא מעניין, אין שם כלום. פירס הוא... וויליאם ג'יימס טוען שהוא נסמך עליו וכל זה, יש שם איזה מערכת סיפורים שאי אפשר להיכנס עליה כאן, ההוא היה לו רומן עם איזה צועניה, פיתרו אותו מאוניברסיטה, ג'יימס תמך בו כלכלית, ואחד מהסיבות שג'יימס כותב שהוא הושפע ממנו, זה כדי לתת לו לגיטימציה שיתנו לו עבודה וכו' וכו'. זה חלק מהאישיות המאוד מאוד נדיבה, טובת לב של וויליאם ג'יימס.